ערב טוב חברים, אנחנו הערב בשידור מיוחד בנושא ביטוחי חיים, נושא מרתק בעיניי שעובר הרבה תהפוכות בשנים האחרונות. אנחנו נדבר על למעשה איך אנחנו משלבים אותו בתכנון הפיננסי שלנו. ביטוח חיים לפעמים נראה כמשהו שהוא בטל בשישים בעלות שלו, זה בדרך כלל בהתחלה, אבל אנחנו משלמים אותו על פני שנים, ולכן חשוב מאוד לראות איך מצד אחד ממשיכים את הכיסוי האפקטיבי והנכון למשפחה, ומצד שני איך חוסכים את המקסימום שאפשר לאורך כל שנות התשלום, וזה יכול להיות עשרות שנים. אנחנו בלייב בקהילת ברקאי קפיטל, אתם מוזמנים לשאול שאלות בתגובות ואנחנו נענה. הייתי רוצה להתחיל ולשתף את המצגת שהכנו. אז היום אנחנו, כמו שאמרתי, הולכים לדבר על סודות החיסכון והניהול האפקטיבי בביטוחי חיים. נזכור למה בכלל צריך ביטוחי חיים, מה השיקולים לקביעת סכום הביטוח, כמה כסף צריך כדי שיהיה באמת כיסוי אמיתי למקרה פטירה מוקדמת, אילו פתרונות ביטוחי חיים ושאירים בכלל קיימים, גם כאלה שפחות מוכרים, הסיכון האמיתי בניהול פסיבי של תוכנית ביטוחי חיים, ופתרונות חסכוניים שמאפשרים הגנה אפקטיבית. נדגום גם תוכנית ניהול סיכונים אישית, ונסיים בסיכום יפה. אז למה בכלל צריך ביטוחי חיים? אנחנו בעצם נמצאים היום בתקופה שהיא מאתגרת, אז החל מה-7 לאוקטובר, ללא ספק, ביטוחי חיים זה משהו שנמצא על המדף, וצריך לקחת אותו בחשבון. אם יש שינוי מהותי בהכנסות המשפחה, אז נושא ביטוחי חיים צריך להידרש ברמת העלויות, יכולת מימוש של חזון, רצון, או כל תוכנית כלכלית אחרת שהבטחנו אותם ליורשים שלנו, לילדים, לנתמכים, וכמובן חיסכון פנסיוני שאינו תואם את רמת ההכנסה. זה קורה הרבה אצל עצמאים וגם אצל שכירים, נדבר על זה בהמשך, ומאפיינים מיוחדים שקשורים בזוגיות כזאת או אחרת. ובואו נצלול פנימה ונראה על מה אנחנו מדברים. אז בעצם כשאנחנו באים לשקול מה אנחנו צריכים בעצם בביטוח חיים, איזה סכום ביטוח באופן מדויק, אנחנו צריכים לבדוק מה יש לי היום, נכסים מניבים, נכס למגורים, הכנסות מעסק, חיסכון פרטי, תיקי השקעות, וכמובן הקצבאות שמגיעות מהמדינה. נראה לזה דוגמה בהמשך איך מחשבים את הנושא הזה. מה אני רוצה שיהיה ליקיריי והאנשים שאני אמור לתמוך בהם כלכלית, גם אם אני לא נמצא כאן, אם זה להשאיר להם הון לרכישת נכס נדל"ן או חלקו, להשקעות אחרות, מימון צרכי ילדים כגון לימודים, לימודים גבוהים, התחלת חיים ורכישת דירה, ביטחון כלכלי לילד או קרוב עם בעיה רפואית מורכבת, שימור או שיפור יכולת התמודדות עם הוצאות משמעותיות לאחר שקורה המקרה המצער, ושימור או שיפור איכות החיים הפיננסית של בן הזוג, ובניית עצמה כלכלית בהתאם לתוכנית המקור שהייתה. גם אם אנחנו לא נמצאים, לפחות אני מאמין שאנחנו רוצים שיהיה המשכיות לרצונות שלנו. בואו נשאל את עצמנו, וזה בעצם המוצר הנפוץ ביותר שקיים בשוק הישראלי, וזה סכום ביטוח קבוע. אדם קונה 1,000,000 שקל, מצפה שהם יהיו עד סוף תקופה. האם זה בכלל נכון? אז כשאנחנו מחשבים את הסכום הזה, אז יש שינוי בהיקף, צריך לקחת בחשבון, את שינוי בהיקף ההכנסות המשפחתיות עקב המקרה, יציאה לעצמאות כלכלית, כמו שאמרנו, גידול משמעותי בהון הפרטי והפנסיוני. הוא בעצם יכול להוות חלופה לעלויות האלה שאנחנו נושאים ברמת תשלומי ביטוח החיים. שינוי בהיקף התלות הכלכלית בעודנו בחיים, אדם שהרוויח שכר מסוים והשכר שלו עלה משמעותית, למעשה לא בהכרח צריך את אותו סכום, או לחילופין יכול להיות שהוא צריך סכום גבוה. וכמובן שינוי במצב אישי ותעסוקתי,
אם זה גירושים, אם זה סיפור אחר של מעבר כבעל שליטה או עצמאי. מה בעצם הסיכונים שלנו כשהצרכים שלנו משתנים על ציר הזמן וכולנו מתחילים את חיינו אחרי הצבא כרווקים, בהמשך רובנו נכנסים לזוגיות בצורה כזאת או אחרת וילדים, ונולדים סיכונים, כולל סיכונים עסקיים כאלו ואחרים שפחות נעסוק בהם בהדרכה הזאת. אם זה יעניין את קהל הצופים, אז אני אשמח לעשות הדרכה ממוקדת בנושא הפנים העסקיות של ביטוח חיים. אז אחד, תשלום על סכום ביטוח גבוה מדי ממה שאני צריך על ציר הזמן. צריך לקחת בחשבון שהפרמיות בביטוח חיים עולות ככל שהגיל גדל ורמת הסיכון שלנו עולה. מתאם לקוי בין היקף ההון הנדרש לבין הקצבה החודשית שדרושה לנו. יש כמה מנגנונים שיודעים לשלם את אותו סכום. אנחנו מכירים בעיקר את ההוני, יש גם כאלה קצבתיים שרובנו מכירים מפנסיית השאירים בקרן הפנסיה. וכמובן נתקלתי בזה לא מעט, תשלום פרמיות ביתר אחרי למעשה שנגמר הצורך. אדם מתעורר אחרי כמה חודשים ולפעמים אחרי כמה שנים ורואה שהוא משלם ביטוח חיים כשלמעשה הוא לא צריך. שינוי בהיקף התלות הכלכלית בהכנסות המבוטח באותו בחיים. הרבה פעמים צריך להקטין את זה כשהילדים לדוגמה גדלים, אנחנו שוכחים מזה כי אין הוראה בפוליסה ואז משלמים תשלומים ביתר. ואני חוזר על הנושא של השינוי של המצב האישי ותעסוקתי, והחוסר התאמה הזה יכול לייצר תשלום פרמיות עודפות משמעותיות. מה משפיע בעצם על עלות תוכנית סיכוני פטירה? אז יש לנו למעשה את הפרמיה המצטברת לאורך תקופת החיים, ופה יש שונות מאוד גדולה בין הפתרונות, וזה בעצם המרכיב העיקרי. אנחנו לא צריכים להסתכל על מה אנחנו משלמים רק היום, אלא אנחנו משלמים גם בעתיד. צריך לקחת בחשבון שלעיתים עקב שינוי במצב רפואי בעיקר, אנחנו לא יכולים לעבור מתוכנית אחת לשנייה בזמן נתון שנרצה, או שיש לזה השלכות אחרות, ולכן חשוב מאוד לגשת לזה בצורה נכונה כשאנחנו עדיין יכולים, במרבית הפעמים, קרי שאנחנו בריאים. תשלום מעבר לתקופת הסיכון, רמת סיכון שבעיסוק ובתחביב, מצב רפואי וסטטוס עישון, אלה הדברים העיקריים שמשפיעים על העלות של ביטוח החיים שלנו. ואם אני אחזור שנייה למצגת ברשותכם, ונזכור שנייה אילו פתרונות יש לנו ומוצרים קיימים בתחום ביטוח החיים והשאירים. אז כמובן למרבית האוכלוסייה היום יש פנסיית שאירים במסגרת קרן הפנסיה. צריך לשים פה לב שמה שנקרא זה יושב נכון. יש פעמים שאנשים ולקוחות עוברים בין קרן פנסיה לקרן פנסיה, יש לזה השלכה על גובה הזכאות, בעיקר לגברים ולגברים מעל גיל 41 בתקנון החדש. אנחנו מכירים את נושא ביטוחי המנהלים, שיש שם שילובים כאלה ואחרים של ביטוחי חיים. צריך לשים לזה לב, יש מקומות שזה אוכל לא מעט מהחיסכון, וצריך לטפל בזה בצורה הנכונה, בייחוד ביטוחי חיים היותר ישנים. אנונה, שזה בעצם תשלום איטי, תשלום חודשי מתוך הון פרטי שקיים לנו. ביטוח חיים רגיל שנקרא ריסק אחד או הוני, שמשלם בקרות מקרה פטירה חס וחלילה תשלום חד פעמי, 1,000,000, 2, חצי מיליון או כל סכום אחר שקבענו, וראיתי בקריירה שלי סכומים הרבה יותר גבוהים. תגמולי ביטוח חודשיים כפוליסת ביטוח, יכולה להוות השלמה לפנסיית שאירים, או במצבים מסוימים, במצבי גירושים לדוגמה, יכולה להוות פתרון בין בני הזוג להבטחת תשלומים שמגיעים למי שבחזקתו הילדים, גם אם היא חזקה משותפת. ותוכניות
ביטוח מותאמות, תכנון אישי ומשפחתי, נדבר עליהם בהמשך ונזכור אותם, וכמובן הכנסות מנכס מניב, כספים בקופת גמל וירושה פיננסית או ריאלית, קרי נדל"ן. הגישה שלי אומרת שבסופו של דבר ביטוח חיים הוא לא בהכרח תוכנית הביטוח, הוא יכול להיות וצריך להשתמש במכלול הנכסים שיש לנו כדי לתכנן את זה בצורה נכונה. יש פה גם שיקולי מס בהעברה בין דורית בהמשך. אז בואו נדבר על פנסיית שאירים. פנסיית שאירים היא למעשה רכיב שנמצא בכל קרן פנסיה שאנחנו מקימים, ויש לנו, אפשר לקנות אותו לפי מסלולים, בדרך כלל הולכים על המקסימום, שזה 100% מהשכר המבוטח, קרי אותו שכר שקרן הפנסיה בגינו אנחנו מפקידים אליה. זה לא מדויק, זה הסבר אחר להדרכה אחרת בנושא פנסיה, ובסופו של יום אותו שכר מהווה את הבסיס לפנסיית השאירים החודשית שתשולם לשאירים שלי. יתרון נוסף, הכנסה מובטחת לאורך זמן. שימו לב, פנסיית שאירים משלמת לילדים עד גיל 21, או לחילופין משלמת לכל חיי ילד נתמך, במידה וכמובן הוא מוגדר במועד ההצטרפות. זה מנגנון פשוט, יעיל וגם זול ביחס לאחרים. חסרונות, הוא תלוי בתלוש השכר, ובעצם התנודתיות שלנו בשכר יכולה להשפיע על הגובה שלו, וזה לא בהכרח דבר שאנחנו רוצים, לפעמים יש צרכים אחרים. אין תשלום חד פעמי, זאת אומרת שאם חס וחלילה קרה המקרה, המשפחה היא מקבלת אומנם קצבה חודשית, אבל לא נותר לה או לא מקבלת סכום עוני כדי לטפל בדברים נדרשים אחרים. ואם אנחנו מדברים על תקנון הקרן פנסיה, הוא נתון לשינוי, זאת אומרת שיכול להיות שיש שינוי בתנאים בהמשך, דברים שנעשו במהלך השנים. אני חייב להגיד שבמהלך השנים התקנון השתפר בעיניי, אבל עדיין אי אפשר לדעת. בניגוד לחוזה ביטוח, שמה שרכשנו, מה שרשום בחוזה עם חברת הביטוח, זה יהיה שריר כל עוד הפוליסה תקפה. אז בואו נסתכל שנייה איך אנחנו מתמחרים בעצם, מה אנחנו צריכים בביטוח חיים. יש לנו כל מיני רכיבים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. אז דיברנו על פנסיית השאירים, אז מה השכר המבוטח בקרן הפנסיה, נתתי דוגמה של 25,000 שקלים. אם יש לנו שכר שמופנה בחלקו לביטוח מנהלים ולא מבוטח, אז גם מכניסים את זה. עבודה ללא שכר, כל הנושא של טיפול בילדים, הסעות לחוגים, טיפול בהורים, יש לו ערך כלכלי, גם כשמישהו לא עובד ותורם תרומה למשק, למשק הבית, סליחה, אז יש לזה ערך כלכלי בשני הצדדים. כמובן גילאי הילדים, הקטן ביותר, הגדול ביותר, והנושא אחד החשוב שהרבה פעמים לא נדרשים אליו בתכנון, זה עד איזה גיל אני רוצה לבצע תמיכה מהותית ביקרים לי. לוקחים בחשבון גם הלוואות פתוחות ומינוס בבנק. הלוואות, אני לא מדבר על משכנתא, אני מדבר על הלוואות אחרות שהן לא מגובות בביטוח. הוצאות צפויות, לדוגמה, הוצאות הפטירה למיניהם ודברים אחרים שאנחנו יכולים לקחת בחשבון. חיסכון שאנחנו רוצים שיהיה לילדים אם וכאשר הלכנו לעולמנו, כמו שדיברנו, לימודים, עזרה וחיסכון, ומנטרלים גם חסכונות אחרים, כמו חסכונות שנמצאים בקופות גמל, קרנות השתלמות, כי הם חלק מההון שישאר לטובת המשפחה. אנחנו רואים בצד שמאל את הזכויות שנובעות. יש לנו בעצם קצבה מקרן הפנסיה, אותה קצבת שאירים. כמו שציינתי, בגיל 21 הילדים מפסיקים לקבל את פנסיית השאירים, והאלמן או האלמנה נשארים עם 60% מהסכום שביטחנו. יש לנו גם את הקצבה שצפויה בביטוח לאומי וצריך לקחת אותו בחשבון. כשמסכמים את כל זה,
בסופו של יום, ואנחנו מגיעים פה למעשה שסכום הביטוח הנדרש לאדם בגיל 42 עם 4 ילדים, הצעיר ביניהם בין 2.5, אנחנו צריכים 2.6 מיליון, טיפה יותר, וזה גם יודע לעזור לנו בחישוב מה בן הזוג צריך. אז יש לנו את הפופולרי ביותר, שמתי פה שלט יפה, most popular, ביטוח חיים הוני שמשלם סכום קבוע. ואני רוצה להראות לכם מה הסכימה בעצם של הפרמיות לבן 35, הבאתי דוגמה פשוטה יחסית, להפעם בן 35, בריא, לא מעשן, רכש סכום ביטוח של 1,000,000 שקלים, וישלם אותו עד גיל 40. בדרך אני אומר שבעולם הזה של ביטוחי החיים ההתניידות היא מאוד מאוד גבוהה, תכף נבין למה. ואתם רואים שהסכומים הם לא מבוטלים, מסכום של כ-290,000 שקל ועד סכומים שמגיעים ל-330,000 שקל בפרמיות מצטברות, כך שמדובר בסכומים לא מבוטלים. לעומת זאת, אם אנחנו נלך על סכום ממוצע של 1,000,000 שקלים באותו פרופיל, אנחנו נראה שמאזור ה-300,000 שקל בממוצע עלות, אנחנו למעשה מגיעים לפחות מחצי, ל-143,000 שקל, כמעט 144,000 שקל, כשסכום הביטוח הממוצע הוא 832. אם תתרכזו שנייה בגרף הזה, נוכל לראות שלמעשה הבן אדם שרכש בגיל 35 עד גיל 62 במקרה הזה יהיה לו 1,000,000 שקל מלא, ולאחר מכן, וזה היפה, בהוראה שניתנת מראש, סכום הביטוח מתחיל לקטון, מה שגורם לפרמיה למעשה להיות הרבה יותר קטנה, הגיונית ושפויה, והשיקול לעשות את זה הוא בעצם שבמהלך החיים, אם הגענו לסיטואציה הזאת והגענו לגיל הזה ולא מימשנו את הביטוח, צברנו נכסים אחרים. הנכסים האלה הם חלופה לסכום הביטוח שאנחנו קונים ברמת התכנון הפיננסי. זאת אומרת, אם אני מתאר לכם את המנגנון עצמו, כשאנחנו צעירים אנחנו צריכים הרבה ביטוח, כשאנחנו מבוגרים אנחנו בעצם צריכים להקטין אותו, ויש פה סוג של הצלבה. המנגנון השני, שגם פחות נפוץ, זה ביטוח חיים קצבתי. גם כאן ניתן לראות על בסיס אותו פרופיל, 1,000,000 שקלים מהווים לאורך התקופה, אם אנחנו בעצם רכשנו את הביטוח היום ומחר בבוקר קרה המקרה המצער, הוא בעצם מייצר קצבה של כ-4,167 שקלים לחודש. גם אם היינו קונים אותו בסכום הוני, המשפחה בדרך כלל רוצה את החוסן הכלכלי השוטף ולא לנהל את תיק ההשקעות. אני אומר שכאן בתשלום הקצבה למוטבים אחרי מקרה הפטירה יש מס רווחי הון, אבל כמו שאתם רואים העלות היא הרבה יותר נמוכה, וכמו שאמרתי בפרומואים לוובינר הזה, בסופו של דבר הסיכון הגדול ביותר שלנו הוא שנחיה חיים מלאים, ולכן צריך לקחת אותו בחשבון. הייתי אומר שזה בעצם מנגנון שיכול לעבוד, כפי שציינתי קודם לכן, גם השלמה לפנסיית השאירים מצד אחד, גם לתת מענה בדרכים מסוימות, לסיטואציה של הורים גרושים, ויש לו כמה מנגנונים מבחינת התשלום. באופן תיאורטי אפשר להגיע לסיטואציה שאם אדם נפטר בגיל 74-75, הקצבה הזאת תשולם 20 שנה קדימה. יש מספר סגנונות של תוכניות במקרה הזה. וכאן למעשה הייתי רוצה להציג, אני מתחיל להציג בעצם תוכנית ניהול סיכונים פיננסיים בבית ביטוחי החיים.
פשוטה, אפשר להתאים אותה להרבה מאוד מצבים ומצבי עולם, מורכבויות שונות של משפחות, ממעט ילדים דרך ריבוי ילדים, וסיטואציות שונות ומשונות, מה שנקרא. אז בואו נתחיל. אז אחד, אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים בעצם, בואו נעשה השוואה קטנה של בין התוכניות. מצד ימין אתם יכולים לראות את התוכנית הנפוצה ביותר. יש לנו סכום ביטוח של 1,000,000 שקלים, והיא תעלה בממוצע, בהמשך לדוגמה שהראיתי, בין כל חברות הביטוח, לאורך 40 שנה של תשלום, 319,000 שקלים. השרידות של התוכנית היא נמוכה, כי הרבה פעמים יש הצעות שיווקיות כאלה ואחרות שהן לגיטימיות בהחלט, וגם הרבה פעמים יכולות להיות נכונות, שמקנות הנחות לתקופות מדודות, וזה מצוין. זה בעצם הרבה פעמים גורם להחלפה, לא במסגרת התכנון הפיננסי הכולל. שוב אני אומר, תוכניות לגיטימיות בהחלט, יחד עם זאת צריך להידרש אליהן. אם ניקח את כל מה שבנינו בתוכנית ההונית ונהפוך אותו לקצבה חודשית בערך ממוצע של 1,000,000 שקלים, אנחנו בעצם כבר נחסוך 205,000 שקל בממוצע, 205,000 שקלים בממוצע. אם ניקח ונשים את הכל בתוכנית שהיא תגמול הוני מנוהל, כמו שהראיתי, שסכום הביטוח מתחיל לרדת בגיל שקבענו, יש גם מגבלות לגיל שאנחנו יכולים לקבוע, אנחנו נראה שחסכנו 175,000 שקלים. השרידות של התוכניות האלה היא גבוהה, ובמקרה של הקצבה החודשית בינונית גבוהה, כי עדיין יש שם משחקים. ואם נלך על מהלך משולב של תוכנית ניהול סיכונים בהתאמה אישית, אמנם החיסכון יהיה 61,000 שקלים לעומת התוכנית ההונית, אבל אנחנו בעצם נהיה לאחר החיסכון עם סכום ביטוח ממוצע של 1,832,000 שקלים, וברור שאם אנחנו נקטין את הסכום הזה, גם החיסכון יגדל בהתאם, אבל זה מבנה תוכנית דינמי, וכמובן, כמו שאמרתי, אפשר פה להעמיק את החיסכון, ואפילו בצורה דרמטית, על ידי תכנון מדויק לכל בן משפחה לפי מצבו וגילו. סליחה. ונתתי לכם פה השוואה בעצם, אם עכשיו חסכתי את הכסף הזה, ואני אפקיד את ההפרש הממוצע בכל חודש מתחילת הביטוח לטובת חיסכון, הראיתי פה בעצם המחשה על בסיס 4% תשואה בשנה, אלו הנחיות האוצר להמחשות. דמי ניהול מהפקדה 0, דמי ניהול מצבירה 0.75, הממוצע בשוק לסכומים קטנים, אפשר לשפר את זה בסכומים יותר גבוהים. אז כמו שאנחנו רואים בסיטואציה הראשונה, אנחנו רואים פה ניהול סיכונים משולב, יהיה לנו חיסכון בסך הכל מצטבר נוסף של 123,000 שקלים. אם נלך על תוכנית שמשלמת קצבה בלבד, נייצר הון של 413,000 שקלים, ואם נלך על תוכנית משלמת הון בתכנון מראש, אנחנו נייצר חיסכון של כ-350,000 שקלים, בהפקדה של 365 שקלים לחודש בלבד. כמו שאני אמרתי, עניין התשואה, הלכתי והצגתי פה משהו באמת סביר לאורך זמן, אפשר וראוי גם לשים יעדי תשואה גבוהים יותר. אז היתרונות שביישום תוכנית ניהול סיכונים הם תכנון מעגלי זמן והצורך בתמיכה כלכלית על בסיס מעגל החיים. אנחנו יכולים לתכנן את זה מראש, לתת הוראות בפוליסה, ובעצם לא להיקלע לסיטואציה שבה אנחנו נשלם פרמיות עודפות, ולעיתים מדובר בסכומים משמעותיים. ביסוס חלופה פיננסית לביצוע הקטנת תוצאות על פרמיית הסיכון שאנחנו משלמים, כי בדרך צברנו כסף, אולי אנחנו יכולים להקטין את התשלומים על ביטוח החיים. מתן הוראה מראש להקטנת סכום ביטוח לפי ציר זמן ידוע מראש, חשוב מאוד.
והבטחת הכנסתו של שאר נתמך, וגמישות במצבי עולם משתנים. דיברנו על זה. השיקולים שחשוב לקחת בהתאמת תוכנית ניהול סיכונים הם גיל המבוטח כמובן, סטטוס אישי, הגילאי ילדים, אם יש או אין נתמכים ומה טווח התמיכה הכלכלית בהם, מצב רפואי ואישי גם של בני המשפחה ולבטח של המבוטח עצמו, הסיכונים התעסוקתיים וסיכונים בסגנון החיים, הסכמים משפטיים ואישיים שלפעמים מחייבים אותנו לערוך אותם בסיטואציות מסוימות, יודעת לתת לזה פתרון, והעוצמה הכלכלית של בן הזוג הנותר. אז אם נסכם לרגע תוכנית ביטוח אחת שנקנתה כחלק מתיק הביטוח, אבל לא כחלק מהתכנון הפיננסי הכולל, מול תוכנית ניהול סיכונים, אנחנו נראה שתוכנית ניהול סיכונים בעצם משיגה לנו כמה דברים: איזון משאבים, גמישות ומענה למגוון מצבי עולם, חיסכון בעלויות מצטברות והגדלת הון. דיברנו על הדברים האחרים קודם לכן. הדרכה יחסית קצרה, אבל ברקאי קפיטל עוסקת במגוון תחומים, החל מתכנון פיננסי ופנסיוני, ייעוץ וליווי לכלכלת המשפחה, ביטוח פנסיוני, חיים, בריאות וכללי, ייעוץ משכנתאות ומימון פרטי, נקודה שצריך וממליץ לכם לשים אליה לב היום, מיסוי והחזרי מס, ניהול אירוע רפואי ומיצוי זכויות, תכנון ומיסוי פרישה, וגם צוואות וייפוי כוח מתמשך. אני רוצה להודות לכם על הזמן שהקדשתם. אני פה לכל שאלה, נשמח להמשיך ולענות בקהילה, במייל הפרטי שלי שחשוף לכולם, מזמין אתכם לשאול ולהתעניין. שיהיה לנו ערב טוב ושקט, ואמן שהחטופים שלנו יחזרו במהרה. להתראות.